ציפור מזמרת על גג האמון המפואר לבק התוכן, לבק התוכן, שיער שחור איך שאלה הציפור אומר החייל לציפורת תאית, לא ייתכן אתמול ככה בין הארבעים ראיתי את בק התוכן לבק התוכן, לבק התוכן, שיער זהור שככה יהיה לי טוב מקום שם לפתע מגיע גנרל אל מי זה אתה מפטפט שם ומה זה אמרת חייל אך איזה שומר הולך ומדבר ממש סקנדל אמר הגנרל עצר החייל ויצדיע ואת חרבו תיגן תיקנתי טעות לציפורת כדי שהיא לא תתבלבל לבק התוכן, לבק התוכן שיער זהור שככה יהיה לי טוב חוצבה הקצין התנפח עליי קשה לצחוק רוצה לדבר עם ציפור יהיה לך זמן בצינוק ובת התוכן ובת התוכן בסלם זונה אמר הגנרל הריב החייל את החרב הוריד ושוב הלם והגנרל הנפוח לארץ נפל ולא קם כי גם גנרל כן גם גנרל בשר ודם הוא מת כמו כל אדם נלקח החייל אל הכלא ובעל אל התליין קרחו מסביבו את החבל וגם העמוד כבר מוכן שתק החייל, שתק החייל, שתק ומת ברוך דיין אמת ואת התוכן מי יודע כיצד הגיבה היא החליקה שתי צמותיה וחיכה לתוך הרעים צדקו אכן לבד התוכן